מה קרה? על מה אתם מסתכלים? המזוזה! היא בסדר גמור, מה הסיפור איתה? לא נשק את המזוזה! מזוזה? למה שאני נשק מזוזה? רבי! מה זה? מה עשית לו? סליחה, אני לא התכוונתי לעצמנו, רק כבוד הרב, אני לא יודעת מה... תסלח לו, רבי, תסלח לו. מה עשיתי לו בסדר? ממתי אנחנו ממשקים מזוזה? משבוע שעבר! איפה זה כתוב? זה לא כתוב! זה נוהג כזה! מה זה נוהג? עכשיו, התחלנו להמציא גם דברים, חסר לנו מספיק כללים. אוי, גברת, זאת פסיקה של הרייבה, תראה מה עשית לו עכשיו. סליחה, לא התכוון, זה רבה, לא הייתי שבוע שעבר, אני לא יודע מה צריך לעשות. חבר'ה, טיק טק, תסבירו לי מה צריך לעשות, אני אעשה את זה, נו. אתה לא עשק את המזוזה. בסדר, לא ידעתי. איך זה... ככה? אוי! לא ככה! עם היד! קצת מוזר, אבל אני זורם איתכם. רק עם היד! רק! רק עם היד! תזוז! זה הסיפור הגדול! אז ככה, נגידו ככה, בזמן אתם צריכים לצעוק עליי. זהו, גמרנו, אפשר להמשיך, אפשר לדעת משמע. אופלה. מה זה, למי נפלה הכיפה? די, די! תנשק אותה. מה זה נשק? גם את זה אני צריך לנשק? זה גם בשבוע שעבר, תנשק אותה כבר! בסדר, בסדר. הנה, בסדר. דרך אגב, איפה אתה היית כל השבוע שעבר? רק פעם תזכיר את השבוע שעבר. אני כל השנה מגיע, פעם אחת הוא מגיע, אתה עושה מזה סיפור? יצא לי איזה פיצון כזה ליד הפה, עם כזה מראה מוגלה, מגיע כזה. הלכתי לרופא, הוא אמר לי שזה הרפס.